שלום לכם, בואו נדבר על הלוואות מהמוסדיים. מוסדיים, הכוונה להלוואות מקרנות הפנסיה, קופות הגמל, בתי השקעות, חברות ביטוח, ביטוח מנהלים, קרנות השתלמות, כל זה תחת מוסדיים. עכשיו ההלוואות הן לא מהכסף שלכם, הן מהכסף שלהם. לא נוגעים לכם בקופות הפנסיוניות. זה כמובן תנאי סף, שיהיה לכם איזשהו חיסכון פנסיוני כלשהו כדי לקבל הלוואה, אבל לא נוגעים לכם בקופות, כל עוד הם לא נזילות, גם אם לא תשלמו את ההלוואה אפשר להגיע לכם בקופות. הכסף זה מהכסף של המוסדי בלבד. למה ייתנו לכם הלוואות? קודם כל, זה תחת רגולציה של רשות שוק ההון, לא של בנק ישראל. כלומר, אם לא קיבלתם הלוואה מהבנקים או כרטיסי אשראי, זה לא אומר שלא תקבלו הלוואה מהמוסדים. ההפך, עדיף לקחת הלוואה קודם מהמוסדי, לפני שאתם לוקחים הלוואות מהבנקים או מכרטיסי אשראי. למה? כי זה קודם כל לא נכנס לכם באובליגו של הבנק. כלומר, לא מתחשבים בהלוואה שלקחתם מחברות הביטוח, בתי השקעות, קרנות פנסיה, כדי לתת לכם אשראי בבנקים או בכרטיסי האשראי. זה גם לא מופיע בדירוג בנק ישראל. כלומר, אם אתם מתייחסים לדירוג בשביל לקחת הלוואה או בשביל לקבל אשראי, ההלוואות שלקחתם מקרנות פנסיה, קופות גמל, קרנות השקעות, לא ייכללו בתוך דירוג אשראי בדרך כלל. עכשיו, למה נותנים את ההלוואה? רק בשביל לשמר את הלקוח. אתם יכולים להעביר את הקרן פנסיה שלכם מחברה לחברה, אז כמובן ברגע שיש לכם הלוואה אתם לא יכולים להעביר. זה היתרון, זה האינטרס היחיד. עכשיו, אם לא קיבלתם הלוואה מקרן פנסיה אחת או קופת גמל אחת בחברה מסוימת, זה לא אומר שלא תקבלו את ההלוואה מקרן פנסיה אחרת. כל חברה יש לה מדיניות שלה, שווה לבדוק. זה למעשה, על סמך זה, חשפתי את זה כבר מלפני 15 שנה, אבל זה הסיבה שחברה אחת תיתן לכם הלוואה וחברה שנייה לא תיתן לכם הלוואה. כל חברה יש לה מדיניות אחרת, ובדרך כלל היא לא גלויה ללקוחות. כלומר, לא מספרים מה המדיניות, זה מדיניות בדרך כלל סודית. יש חברות שכן מספרות, לא כל חברה מספרת את זה. לכן שווה לבדוק. שיהיה לכולנו חג שמח והרבה בריאות. תודה.